שלום לכולם, אני אחלק עכשיו את הגביעים ואת המדליות לילדים שהשתתפו ולבנות, הבנים בנות שהשתתפו עכשיו בתחרויות, אז בבקשה להגיע לפודיום. מקצוע קרבות בנות גילאי 8-9, 32 קילוגרם, בנים 10-11, 36 קילוגרם, בנים גילאי 8-9, 38 קילוגרם. סינש הוא מנאוול פאני. קרבות בנים גילאי 8-9, 26 קילוגרם, ובנות בנים גילאי 8-9, 38 קילוגרם. אמרו את הפודיום, מחכה לכם. תגיעו. Thank you.